מישהו פעם היה בתחנת דלק ועבד לו האינטרקום הזה שמדברים עם החנות? תמיד אתה בא, אתה לוחץ על האינטרקום הזה, אני, האשראי לא עבד, אני בא לוחץ על האינטרקום, הוא עונה לי, "75". כאילו, מה? לא הבנתי. "75". אמרתי לו, לא מבין מה אתה אומר. "75". ואז הוא אומר לך, "כנס לחנות". איך תמיד כנס לחנות שומעים ברור? לא יודע. עכשיו אני בא, אני נכנס לחנות, אני אומר לו, "תקשיב, אחי, לא מתדלק, לא עובד האשראי". הוא מסתכל עליי, "75". אמרתי, הוא מדבר ככה, אמרתי לו, "טוב, בסדר, הסתדרתי, תודה". אני בא יוצא מהחנות, אני רואה אותה עם איזה חבר, אומר לו, שומע, היה פה איזה טמבה, עשיתי לו את הקטע הזה של... 75.